השמש אין יתרון, אבל למעלה מן השמש יש יתרון. ואנחנו עכשיו עוסקים בלמעלה מן השמש. שבוע שעבר הפעילו. כן. אז ראינו באמת את העניין. כמה שהאדם יכול להיות מחובר לקדוש ברוך הוא, אף על פי שהאדם הזה לכאורה הוא איש פשוט, הוא לא איזה אדם נכבד. קדוש ברוך הוא לא כמו המלכים, שמי שנמצא אצל המלך זה רק אנשים נכבדים, רמי מעלה, רמי דרג, בעלי שררה. ממש לא. הפוך. אצל הקדוש ברוך הוא ראינו אל זה הביט, אל עני ונחה רוח וחרד על דברי. את דקה אשכון. דווקא במקום גדולתו אתה מוצא ענוותנותו של השם יתברך. לא צריך שום קריטריונים, כמו שראינו, כדי לעבוד את הקדוש ברוך הוא. הקריטריונים הם זה להיות אמיתי ולהיות אחד שרוצה את השם. זה מה שאתה צריך. אתה רוצה את השם? לא משנה באיזה דרגה אתה, באיזה מעידה אתה, מאיזה מדינה באת, כמה כסף יש לך, כמה אין לך, אין משנה כלום. משנה רק דבר אחד. קרוב אדוני לכל קוראו לך שיקראו, באמת. להיות באמת, להיות איש אמת, אחד שבאמת מבקש את השם, מבקש את הקדוש ברוך הוא באמת, מבקש את התורה באמת, מחפש את האמת עצמה, להגיע באמת לחקר האמת, ולדעת מה מטרתו בעולם הזה. איש כזה, רבותיי, אין דלת שלא נפתחת בפניו. אין דלת שלא נפתחת בפניו. ולכן, רבותיי, זה מה שאנחנו צריכים בעולם הזה לעשות. כל הזמן להיות מבקשי השם. ישמח לב מבקשי השם. כל החיים אדם מחפש שמחה. שמחה, שמחה, שמחה. מה אדם רוצה בחיים שלו? שיהיה לו שמחה, שיהיה לו סיפוק, שיהיה לו קורת רוח. איך הגמרא אומרת, איזה הוא עשיר? זה שיש לו קורת רוח בראשו. ישיב. אם הוא עשיר והוא רק מרבה דאגה, אז מה שווה כל העשירות שלו? יש לו קורת רוח, יש לו נחת רוח בראשו. אז הוא שמח. אז העשיר זה לא סתם שיהיה לו ממון ואז יהיה דואג ועצב. זה לא שווה כלום. השמחה זה אדם מחפש. מה אומר הפסוק? איי, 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 ישמח לב מבקשי השם. מי שיש לו לב שהוא מבקש השם, הוא שמח. אנחנו חושבים שהשמחה תלויה, אם יהיה לי בית גדול, אם יהיה לי בית גדול, אם יהיה לי רמקול טוב, אין, ואם יהיה לי. אם יהיה לי ככה, ואם יהיה לי ככה, וכל הזמן הוא חי בנדמה לי. מי שחי ככה, תדעו לכם רבותיי, הוא לא חי בשמחה. הוא חי בדמיונות. כי אף פעם לא יהיה לו את מה שהוא רוצה. אבל שם טוב הקדוש שאל שאלה גדולה. הרי הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לאדם את מה שהוא רוצה, נכון? זה הקדוש ברוך הוא, השתבח שמו לעד, הוא חפץ להיטיב. אז למה הוא לא נותן לאדם את מה שהוא רוצה? איזו שאלה יפה. אתם יודעים מה נעבה על שם טוב? כי את מה שיש לו הוא לא רוצה. זאת אומרת, הרי כל מה שיתנו לך זה כבר יש לך, אז אתה כבר לא רוצה את זה. אז זה לא ייגמר. את זה יתנו לך, אז כבר יש לך, אז אתה לא רוצה, אז אי אפשר להשלים לך אף פעם, אז מה אתה רוצה שנעשה לך? תאהב את מה שיש לך, אז יש לך הכל. אבל ברגע שהאדם לא יודע להעריך את מה שיש לו, אז מה יועיל שיביאו לו עוד ועוד? אז זה בונה תחתית. רק את מה שיש לו הוא לא רוצה. את מה שיש לו איננו רוצה, אז מה זה שווה? לכן צריכים לדעת, רבותיי, שכדי להגיע למילוי, זה לא באמת הדמיונות שלנו שיהיה לי את זה ויהיה לי את זה. אתם יודעים, במעמד הר סיני נאמר, אם אתם מקבלים את התורה, מוטב. ואם לאו, שם תהיה קבורתם. מה זה? אם אתם מקבלים את התורה, מוטב, יהיה לכם טוב. יהיה לכם נחת, יהיה לכם שמחה, יהיה לכם עושר. ואם לאו, לא תקבלו, שם תהיה קבורתם. מה זה שם תהיה קבורתם? אתם יודעים מה יגרום להם להיקבר, לאנשים האלה? שם. אתם יודעים מה זה שם? אני אגיד לכם מה זה שם. כשבן אדם בגן, הילד הוא בגן, הוא אומר, לא טוב לי. כשאני בכיתה א', אני הכי שמח. ילד בכיתה א', הוא אומר, לא, בכיתה ב'. בכיתה ב', הוא אומר, שם, בכיתה ג'.
תגימל אומר, לא, לא, שאני בישיבה, שאני בתיכון, בתיכון, במיכון, במיכון, בגיחון, אל תשאל, כל היום בבל את המוח, לא, לא, כשאני בצבא, בצבא, לא, כשאני אגמור את הצבא, מתחיל לספור את הימים אחורה, בתי יגמר הצבא, כשנגמר הצבא, לא כשאני אתחתן, כשהוא מתחתן, לא כשהוא יתגרש, כשהוא חי, אומר כשהוא ימות, כשהוא מת, אומר חבל, אני לא חי, תגיד לי, יש מקום שאתה רוצה להיות בו, שימו לב בקיץ, כולם רוצים חורף. אללה, קצת חורף. שמה חורף? אללה, איפה הקיץ? הכל הפוך. תמיד אתה רוצה את מה שאין לך. שמתם לב לנקודה הזאת? תמיד אדם רוצה את מה שאין לו. הוא נשוי, וואלה, מתי היא תהילך? היא הולכת? אללה, איפה היא? אתה פשוט משוגע. על זה נאמר, והיית משוגע ממראה עיניך. האדם, אם לא יבסט את עצמו ויגיע למצב של פה, העושר נמצא כאן ועכשיו. תראו, התורה אף פעם לא מדברת על שם. בנצרות, להבדיל מיליארדי, מיליארדי, מיליארדי הבדלות, מבטיחים לאדם עולם הבא ו... עולם הבא הם מבטיחים. מה עם העולם הזה? העולם הזה. אין להם שום הבטחה לפה, הכל דמיונות. האסלאם מבטיח לאנשים אחרי בעולם הבא. והתורה, כולם מדברת, לא תראו כמעט בתורה על עולם הבא, רק העולם הזה. אם מחוקותיי תלכו את מצוותיי שמירו ועשיתם אותם ותגיש בכם ביתם ותסדתם פריו ואם לא חס ושלום, עונשים פה אצלם אין שום דבר פה הכל בלבולי מוח, הכל דמיונות הכל, כן, שם כולם שם נבערים מדעת בנצרות, אחד היסודות שלהם היה שלהיות כומר זה להיות כומר אני יודע הכל והעם טמבל הייתה מגמה להשאיר את העם טיפש אתם צריכים לקרוא קצת היסטוריה, לראות את זה אסור לגלות לדלת העם את, את האמת. כי אם יגלו את האמת, אז הבינו שאתה מטומטם, אז אף אחד לא ילך אחריך. אז כל הכוח שלהם היה לשלוט על אנשים נבערים מדעת. ובשביל זה תראו גם את כל מסעי הצלב וכל הזה. כל ההמון הסוער וההמון הזה שהיו עושים פוגרומים, זה אנשים מפגרים, שלא יודעים כלום, חיים שלהם כלום. שאל אותם על משהו על נצרות. הכומר אמר. אמונה פשוטה. איך מגיעים לזה כל כך מהר? זה פשוט לא יאמן. זה היה הסוד שלהם. לא לגלות... אתם יכולים לראות בספרי היסטוריה, אתם יכולים לראות מי שקרא פעם את הסיפור על הגרף פוטוצקי, לראות קצת, להסתכל ולבדוק ולראות בעיה. הגרף פוטוצקי סיפר שהוא הלך ובדק את ה... הרי הוא היה בן למשפחת הצולה. והוא ברח והלך והתגייר, ושם כשהיו תופסים נוצרי שהתגייר, אז אחד דינו להמית, לשריפה. אז הם רדפו אותו עד מוות, למצוא איפה הוא, ומה לא מצאו, עד שיום אחד מישהו ילשין וכו'. אז הגרף פוטוצקי באמת מה היה איתו, הוא ברח והוא הלך ועשה סיבוב. עבר אצל כמרים, עבר אצל דת האסלאם, כל הדתות הוא בדק. אמר, בדקתי את כולם, כולם שטויות והבלים. כולם שקרנים, כולם מאחיזי עיניים. את כולם, כשהגעתי לשאלות נוקבות, כולם היו עוצרים אותי, אומרים לי, אל תשאל. אמר, המקום היחידי שהגעתי אליו, הוא הגיע לגאון מווילנה. וישבתי איתו. הוא כאילו התחנן אליי, תשאל עוד. כל שאלה ששאלתי, הוא ענה לי 80 תשובות. עמדתי עם פה פאור. זה העם שלי, חינכו אותי נגדו כל כך הרבה, לסנוע אותו. עכשיו אני מבין למה. כי שם נמצאת האמת. שום העם לא חינכו אותי לסנוע כל כך הרבה, כמו את היהודים, והייתי בטוח שיהודי לראות, כנראה, כמו שלימדו אותי, יהודי זה אחד עם ציפורניים ארוכות, אחד עם נונו אותה. ציפורניים ארוכות, שיניים ארוכות, והוא נותן לך ביס פה, מוצץ לך את הדם. ככה תראו להם יהודים, שתבינו. זה לא בדיחות, זה ככה היה. וכשגיליתי את הדת האמת, התגיירתי, הוא אמר, רקדתי משמחה לקפוץ לאש ביום שבת. שם הוא עלה על מוקד, שאיזה עיקר גילה אותו וראה שהוא התגייר והקים משפחה יהודית, הוא נהיה נשוי, אישה וילדים. היה אברך צדיק יסוד עולם, והיה לו איזה פה, על הכתף, היה לו... סימן לידה בצורה של תות. והיה איזה עיקר אחד שקלט אותו, והוא ראה גם את הפרס המוצע על ראשו, והוא הלך והלשין ותפסו אותו, בכן זה היה הוא, וההורים שלו באו להתחנן אליו, בחו לו. אמא שלו ואבא שלו, תו, בבקשה, תחזור בך, תהיה נוצרי, לא יעשו לך כלום, הבטיחו שאם אתה חוזר בך לא יעשו לך כלום, אמר להם, אני מכילה. קודם כל רוצה להגיד לכם שאתם לא אבא שלי ולא אמא שלי, כי שאחרי שהתגיירתי, אין לי קשר אליכם. אני חייב לכם הרבה טובה שגידלתם אותי, אבל מכאן ועד לשמוע בקולכם לעזוב את אלוקים חיים.
סליחו לי רבותיי, אני ממש מצטער, אני מצטער בצערכם שאיבדתם בן, אבל זה לא אני. הוא השתגע לגמרי, הם אמרו, היהודים כישפו אותו. הוא השתגע. הוא לא נורמלי, הוא אמר שאנחנו לא ההורים שלו, והוא אמר שהוא מצטער בצערנו, ושנחפש את הבן שלנו כולו הבן שלנו. אמר להם, קר שהתגייר הוא כקטן שנולד דמה. אמא לי, איזה מילים הוא אומר. הם אכן מחשפים. אתם שומעים? הם לא יכולים להכין את זה בראש שלהם, הם לא מבינים כלום החיים שלהם. אומר, מי שטעם את טעמה של תורה וטעמה של יהדות, לא יכול לנטוש אותה גם במחיר חייו. ביום שבת קודש הוא עלה על מוקד בשעה שהיהודים יצאו מבית הכנסת. כמרים והמון משולהב, המון סוער והמון צמדם של גויים מצבי וצועקים מוות. הם מוכרים על כנסייה, כבודה של הכנסייה האבוד, שהוא אבוד תמיד היה, ונשאר אבוד, ואף פעם לא היה לו כבוד. והיהודים מצד אחד בוכים, ועל זה, והנה מעלים את הגרף פוטוצקי, והורים שלו עומדים עוד פעם מתחננים בפעם האחרונה. אומר להם, אבל אמרתי לכם את זה כבר גם כן בבית הכלא, למה חסרתם עוד פעם? חשבתם שאני אשתנה למראה להבות האש? יהודי לא נבעל מלהבות של אש. אפשר לתפוס את זה, רבותיי, זה לא לתפוס. ואומרים לו, תשמע, והקומר בא איזה אחד עם קרחת, ושתי שיניים, אחד פה ואחד פה. אתה רואה אותו, אתה יכול למות מפחד, נראה כמו מלאך הבלה. והוא אומר, הכנסייה הקתולית פורסת את כנפיה הרחמניות על נפש החוטא. רק תגיד שאתה מתחרט. לא, לא, אני מתחרט שפגשתי אותך, יא כלב. את זה אני מתחרט. שפגשתי אותך בחיים שלי רשע וארור. הוא בזל להם וקץ בהם וזלזל בהם לעיני כל, ואלי יצא להם כסף מהאוזניים. הוא אמר לו, אל תתרח, אל תיגע בידיך התמאות בי. אל תיגע בי בידם התמאות שלך. בשביל לזרוק אותי לאש, אני אעשה את זה לבד. הוא דילג באוויר וזינק לאש וצעק שמע ישראל, והצעקות שלו נשמעו מסוף העולם ועד סופו. בעיצומו של יום שבת. אתם שומעים מה שאני מדבר איתכם? זה היה. הייתה לו הזדמנות לברוח. הוא לא הסכים בשום פנים ואופן, הוא רוצה לקדש שם שמיים ברבים. שתבינו על מה אני מדבר. הוא אמר, הגעתי למדרגתו של רבי עקיבא למות באחד ואני אברח מזה. אז שתבינו ידידיי. אנחנו לא יודעים להעריך את מה שיש לנו ביד. לא יודעים להעריך. אני אספר לכם משהו, אתם זוכרים, יום שני שעבר, הייתי פה איתכם וישבנו ודיברנו, ואמרתי לכם שאני מרגיש שאני לא חש בטוב ושאני חום וכו'. אני במשך אולי 4-5 ימים לא ישנתי בכלל לילות. לא יכולתי לישון. היו כאבים לא נורמליים בגב, משהו לא אמיתי. אין, היה לי קורונה, הכאבים שהיה לי בגב בקורונה, זה היה אפילו לא בדיחה לי על זה. הייתי יושב בלילה על כיסא ולוחץ את הגב כדי... התחלתי לקנא באנשים שישנים בלילה. דבר שנראה הכי פשוט בעולם. כאילו, מה, יושנים? שמים את הראש ויושנים. זה ממש לא ככה. אתה קורא למיטה, אתה לא יכול לישון כאבים, אתה ישר מזנק, כמו כאילו נשכנו חש נושך אותך. אני רוצה לומר לכם, רבותיי, דברים שנראים לנו מובנים מעליהם, הם בכלל לא מובנים. אתה נמצא היום פה בארץ ישראל, אתה יכול להניח תפילין באין מפריע. אתה יכול לחשוב על זה שהיית פעם באינקוויזיציה ברוסיה, במצבים של, אני יודע, בתוך מצבים של שמד, שלא יכולת להניח תפילין או לדבר מילה של תורה, אם אתה מדבר, היו הורגים אותך. אתה יודע מה זה? דבר זה שאתה יכול ללכת להתפלל במניין. קראתי סיפורים על אנוסים שפתאום ברחו לארץ זרה והם... זה לא יכול להיות. מה, יהודים הולכים ככה עם חליפה ומגבד? תלית ברחוב? מה, אין פה את המשטרה? המשטרה. מה אתם דברים? מה, מניין? ספר תורה ככה חופשי? איזה התלהבות, איזה קנאה, וואו, איך זה יכול להיות? דברים שנראים לך הכי פשוטים היום, הכי אלמנטריים, ממש לא היום. רבותיי, היום אתה יכול להשיג שנייה אחת להיכנס להתפלל בבית הכנסת. להשיג מזון כשר. הכל פשוט ומובן. לא היה כך. לשמור את השבת, לעשות שבת בקהילה, להתפלל תפילת שחרית של שבת עם ספר תורה, מנחה וערבית, להשיג את, ה, את, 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 את הדברים של החגים, אם זה עכשיו מתקרב חנוכה, להשיג חנוכיה ולהדליק אותה על החלון בלי שום מפריע. בזמן הגמרא רבותיי היה גזירת שמד. מי שידליק נרות על העירות, הנרות שלו הורגים אותו. למה היה המלך אחד מדרוב? גוי! רשע שביום שהבן שלו נולד, אחרי שנים שלא היו לו ילדים, אומר המדרש, מה היה? שעה באב של היהודים. שאלת העבדים שלו, למה אצל היהודים הכל חושר, כולם בוכים?
הכמרים, הם טומטמים, הם כמו תמיד. הם בוכים, הם שמעו שנולד לך בן, כל היהודים בוכים. מה? ככה שונאים אותי? שיים. שתק. אחרי כמה שנים הבן שלו מת, על הבכתו, מתי מת? בחנוכה. על יום הראשון שחנוכה כולם מדליקים נרות. מה עכשיו הם שרים מדליקים נרות? מסביחים שהבן שלך מת. וואו, זה עלתה חמתו. מי שאני רואה אותו מדליק נרות, אני הורג אותו. אז כולם היו מכניסים את הנר, שמים מדליקים אותו על השולחן בבית, שאף אחד לא יראה אותו מבחוץ. ואם היה נכנס הבית הפקח לבדוק, היית צריך להחביא את הנר, לחבות אותו, וכאילו, כן, שלום, מסתכל, אתה שם לב שהוא מגיע, אתה ישר דרוך. יש לנו היום כאלה בעיות, חס ושלום. לא. אתה יכול להדליק נרות חנוכה, אתה יכול לאכול סופגניה. כאלה שאצלם העיקר הסופגניה, תעזוב את הסופגניה שלי. יכול להיות שיש לה נס דומה, אמרתי, יש לה נס דומה לחנוכיה. חנוכיה, לקחו שמן של יום אחד, דלק 8 ימים. גם סופגניה שאתה אוכל יום אחד, זה דולק לך 8 ימים בבטן. בסדר, זה גם. מישהו שאל אם סופגניה משמינה. סופגניה משמינה? אמרו, לא, סופגניה משמינה, אתה משמין, היא לא משמינה. סופגניה משמינה? אתה משמין. סופגניה לא משמינה. מי שמשמין זה אתה. חריב, חריב, זה העיקר של חנוכה. מה העיקר? איי, איי, איי. כמה פחד היה בזמן היוונים לשמור שבת, אין. מי ששומר שבת, הורגים אותו. רבותיי, זה גזרה מוות. לא בדיחה. אתה שומר שבת, אתה מת. חודש, מילה, שבת. אסור לשמור. מי שתופסים אותו שומר שבת, הורגים אותו. או מחדש את החודש, הורגים אותו. עושה ברית מילה לבן שלו, הורגים אותו. אומר המדרש מעשה באישה אחת, שלקחה את בנה ומעלה אותו. בזמן היוונים לקחו את בנה וקשרו אותו בדדיה והעלו אותה לבניין גבוה וזרקו אותה ואת הבן שלה מלמעלה למטה ככה הרגו אותה. אתם יודעים איזה דברים, איזה סכנות יהודים היו עומדים? בגאווה וגאון היו עושים את זה. בלי שום פחד. מעשה באלף איש ואישה, אומר המדרש. שהלכו ושמרו שבת בתוך מערה. נכנסו לאיזה מנערה, והיו שומרים שבת בפנים, להתחבא מהרשעים האלה. היה יהודי אחד שהיה משומד, יהודי אחד שהתייוון. הלך והלשין להם. הלשין. הלשין ליוונים, אמר, שם במנהרה הזאת יש אלף איש... מה? שלחו את הצבא, שלחו את המשטרה. איזה אבון, ירחם השם, שומרים שבת, בר מנן. ממש נזק. אתם ראיתם פעם איזה עם בעולם שמישהו מפריע להם לשמור את המצוות שלהם? ראיתם פעם ערבי שנהרג בגלל שהוא הלך למכה? לא ראיתי. ערבי שנהרג בגלל שהוא התפלל? לא ראיתי. נוצרי שנהרג בגלל שנשק את הצלב שלו? לא ראיתי. הודי שהלך ונשק את הפרה ואמר שהיא אמא שלו ואבא שלו והוא מבקש ממנה שתביא לו בפרנסה? לא ראיתי. מישהו שחיבק את הפסל ואמר לו שיביא לו בחיים? לא ראיתי. יהודים כל הזמן רדפו אותם. מה אכפת לך? מה אני עושה? אני לומד תורה. אני מפריע לך? שילמדו, שיסגרו בבית הכנסת, וואלה, אין לנו שקט מהם, עזוב אותם, מה אכפת לך? הם משוגעים, הם מזיקים? למלם, לא מועיל, לא מזיק, בסדר? איך קוראים להם בחוץ? למלם, לא מועיל, לא מזיק, עזוב אותם. מה הם עושים צרות? אוכלים חמין? שיוכלו, שישנו. שינה, יש שקט מהם, מה אתה רוצה? מה הם מפריעים? כל הזמן באים עלינו בעלילות אחרות, פעם לא עושים צבא, פעם לא משלמים מיסים, פעם לא רואים טלוויזיה, פעם לא, אתם לא באים לאירוויזיון. פעם לא, אתם לא נותנים לנשים לשיר אצלכם באירוע. תגיד, מה? במה עוד לא אשמנו? תגידו לי. אשמנו, בגדנו, גזלנו, דיברנו דופו ולשון נרע, הבינו. כל התשרק, תעשה אותו ישר והפוך, גם על סדר, על אטבש ועל סדר תשרק, וזה לא ממש, זה לא יספיק. זה, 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 זה אפילו לא הקצה של הקצה של הקרחון של מה שאנחנו לא בסדר. רבותיי, מה רוצים מאיתנו? לא, אין עם כזה בעולם. עם האמת זה אנחנו, אין דברים כאלה, זה כולם יודעים. כל גוי יודע שעם האמת זה עם ישראל. מי שקיבל תורה מהבורא יתברך זה אנחנו. גם הנוצרים אומרים, ברית חדשה, מה זה חדשה? בהתחלה השם קראת ברית עם ישראל, הוא ראה שהם לא בסדר, הוא לקח אותם. מה, החליף פרה בחמור? לקח את הכי טובים, החליף אותם במדרובים הכי גדולים בעולם. מה השטות הזאת? ואיפה החליף? איפה זה היה בדיוק? איפה סודה החלפה? העברת בעלות הייתה בדואר? איפה זה התבצע בדיוק? באיזה משרד ממשלתי? אתם ראיתם פעם, רבותיי, איך נראה גוי שרוצה שיהודי יתגייר? שיהודי ישתמד? ברוך אתה, אדוני.
גוי שרוצה שיהודי ישתמד, מסעי צלב. חיפושים. רצח. על מה? על זה שאתה שומע שבת. על זה שמניח תפילין. על זה שאתה מפיץ יהדות ברוסיה, אם היית מדבר מילה יהדות, אתה פגעת במולדת. מה? פור מה זה רשע? אתה יודע מה זה? אמא רוסיה. אמא רוסיה. מי זה אמא רוסיה? זה האדמה. אני מי הבאתי חול מרוסיה לפה? זה שאלה בהלכה. הבאתי חול מרוסיה לפה ונשקתי אותו, ואמרתי לה, אמא רוסיה, יצאתי לך, ובאו לו שאלה. טורפים על כל המוח, משוגעים, חולי נפש, לא היו חסרים כל הדורות. אבל רבותיי, תבינו, גוי שרוצה שיהודי, רוצה שיהודי ישתמד או לא, מה זה רוצה? הוא יהרוג אותו בשביל זה. הוא יעשה מזה חגיגה, שהוא יצליח להפוך יהודי אחד לנוצרי. ואם הוא שמע שיהודי חזר בו, כמו יהודים מאנוסים, זה מעלה את חמתו עד לשמיים, והוא יכול, ימלא מה שהם עושים. האסלאם מקבל יהודים גם שמה. מה היו חסרים שהרגו יהודים כדי שיתאסלמו? רבותיי, אני שואל שאלה פשוטה. האם עם ישראל מוכן לקבל גרים או לא? בטח כל אחד חושב שכן, תשובה היא לא. אסור לנו לקבל גרים, אתם יודעים את זה. קשים גרים לישראל כספחת. מה רא אומרת? וזה הלכה בשולחן ערוך. גר שבא להתגייר, אומרים לו, לא. אל תתגייר. מה תתגייר? אל תתגייר, נשמע, תשאר גוי. תשמע לי, העצה של רב, תשאר גוי. רק מה, מה אתה רוצה? העולם הבא? אתה תזכה. זה אמת. שמור שבע מצוות בני נוח. תראה כמה זה פשוט. אתה לא צריך את כל השעס הזה, את כל הספרים, יודע גם מה הלכות, אח שלי, יצא לך קרניים. אז זה צריך להיות דוס, מה אתה דפק. אתה גוי. שבע מצוות בני נוח, יש עליהם א', ב', ג', ד', ועוד עבירות החמורות שלושה. א', זה עבר מן החי, ב', ברכת השם, ג', גזל, ד', דינים, עבר מן החי. מה, אתה חייב לאכול פרה באמצע שהיא רצה לתת להביס? מה יש לך, מה אתה טמבל? תן לה מבוט בראש, לא צריך הרב מחפוד ולא הרב מחמוד. קח מבוט, תן לה בראש. קח סכין, קעלה בבטן, כידון. תתן לה מכת חשמל, מה אכפת לי, תטביע אותה מצידי, זה לא מעניין. אחרי שהיא מתה, תאכל. לא צריך לעשות גיד אנשי. לא צריך לעשות בעיה של חלב, דם, צריך למלוח, לא צריך כלום, אח שלי, כך, תאכל. הכל בסדר. מצידי תאכל אותו מהקרניים עד לזנב. מה אכפת? תאכל גם את הפרסות. מה אתה עושה ממני? מפריע לך. תאכל שפנים, תאכל ג'וקים. ג'וק מצופה בסין, אח שלי, בלי שהכל. ככה. אין זימון, אין כלום. תנשך. מה אתה רוצה? מה יותר טוב? תגיד לי. הכל מותרים לכם. עבר מן החי, אל תאכל. ברכת השם, אל תקלל חס ושלום. אל תקלל. הוא מוזר על זה. גזל, אל תגנוב. כל כך נורא. דלת, דינים. מה זה דינים? תעמידו לעצמכם דיינים. הגויים מצווים להזמין לעצמם דיינים. לא על פי שולחן ארוך. שולחן הפוך. תמצאו לכם שולחן, לא משנה איזה, תעשו דינים. עוד שלוש עבירות, עבודה זרה, אל תעבוד. מה, אתה חייב שתעבוד לפסל? אל תעבוד לפסל. גילוי עריות ושפיכות דמים. שבע, שמרת אותם, אומר הרמב״ם. גוי ששמר, שבע מצוות נוח, בגלל שמשה רבנו ציווה בתורה על ידי הבורא יתברך, יש לו עולם הבא. יודעים שגם נוגעים יש עולם הבא. כן. גן עדן תחתון אומנם, אבל יש להם עולם הבא. אם הוא שמר שבע מצוות נוח. אם לא, גיהנם. אם יציק ליהודים, זה הגיהנם הכי גבוה שיש. זה גמרא במסכת גיטין. יש היררכיה, יש מהלכים. אז מה אתה צריך צרות? משכנעים את הגוי, תישאר גוי, שמור שבע מצוות, אל תחזור בתשובה, אל תגייר. איפה יש עוד עם כזה? ואם הוא בכל זאת דוחק להיכנס, ותראה כי מתאמצת היא ללכת, כך כתוב אצל רות המואביה שרצה להתגייר, רק כזה קיבלה אותה. אחרי שגוי מתאמצת, אתה רואה שהוא רוצה יותר מדי, כאן כבר לא דוחקים בו. אומרים לו, בוא תלמד. לאט לאט, בוא נראה מה אתה שווה. למה? מראה אומרת, קשים גרים לישראל כספחת. ונספחו עליהם משפחות גויים, נספחו? קשים כספחת. אתם יודעים מה ספחת? ספחת זה נגעים ברמינן. למה הם קשים כספחת? יש הרבה פירושים. אחד הפירושים, כי כשגר מתגייר, אין כזה דבר, זה אל חזור. הוא לא יכול לחזור אחורה. הוא מתגייר, מתלהב, פתאום הוא רואה, בואי נשבת, תראה כמה הלכות. בואי נחזור להיות סטנסילב, מה אני צריך עכשיו להיות? מה סטנסילב? סטנסילב, דרוב, שוטט, שמבד, לא מה. אני צריך, אתה צריך עדיין. עזוב, עזוב, כבוד הרב, אני חוזר בי. מה אתה חוזר בך כבר? עשו לך ברית, עשו לך, זהו, אתה יהודי. יהודי לא יכול לחזור אחורה. כבר שהתגייר הוא נהיה יהודי, זהו. עכשיו, מה הוא עושה? אומר, מה אכפת לי? תקרא לי איך שאתה רוצה, אני חוזר להיות גוי. כל עבירה שהוא עושה, אנחנו אוכלים אותה. הוא נהיה עכשיו, אנחנו נהיים יחד איתו באותו צלחת. כל עבירה שהוא עושה, אנחנו אוכלים אותה. מה אני צריך אותך? אל תתגייר.
עוד פירוש, יש פירוש הפוך. שאומר שגשם מתגייר, הוא שומר על המצוות הרבה יותר מישראל, הרבה יותר מישראל, כי הוא מתלהב מאוד, יש להם מערה גדולה מהבורא יתברך, ובגלל זה נהיה כתרוג על עם ישראל, תראה את הגוי הזה, איך שומר מצוות, ותראה איפה אתם. זה עוד הסבר. יש בזה הרבה הסברים. אני נתתי לכם שניים, שכל אחד מאיתנו ידע. עם ישראל זה עם היחידי שלא רוצה לקבל גרים. תראה אצלם, לא, אם לא תהיה כמוני, אני רואה אותך. תגיד לי, מה אתה רוצה מהחיים שלי, טמבל? הדת שלך לא שווה גרוש. תראה, אני אספר לכם סיפור. פעם היה, סיפרתי להם את זה גם ביום שלישי ביהוד, סיפרתי לכם את זה פה, נראה לי גם פעם. אבל זה תמיד מחזק. פעם היה איזה מלך אחד, שהיה לו כומר, שכל היום אוכל אותו ראש. היהודים, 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 מה יש לו לעשות בחיים שלו? היהודים, היהודים, יש לו משהו אחר למכור? מה הוא יכול למכור למלך? מה יגיד לו דבר תורה? מה יגיד לו? מה דרוב? מה הוא יצטרך לספר לו? היהודים עשו ככה, והיהודים עשו ככה, והיהודים כאלה, והיהודים גנבים, והיהודים שקרנים, המלך כבר נמאס לו, אמר לו, תשמע, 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 תגיד, אתה כומר עם כל הכבוד לך, אבל תאמין לי, אם יתנו לזבוב לאכול את השכל שלך, הזבוב ימות מרעב. אתה דפוק לגמרי. מה אתה אומר לי? אני לא מכיר את היהודים, אני מכיר אותם, אבא שלי ואבא של אבא שלי, כולם אהבו אותם, הם ישרים ויקרים, ושומרים על דתם. אין דברים כאלה. הם מוכנים למות בשביל דתם. אומר להם, אתה מאמין לזה? בוא אני אראה לך שלא. לא, אתה תראה לי שלא. אני אומר לך, היהודים קור את הדת שלו של כסף. מה? אין דברים כאלה. אמר, אתה יודע מה? בוא נלך ביחד. אבל ביחד. מה נעשה? אומר לו, אדוני המלך, אנחנו שתים להתלבש בגדי אזרח. אומר לו, קיבלת, נהיה על הסוס, אנחנו ניקח איתנו כסף, ונציע לאיזה אחד יהודי שיחליף את דתו בעבור בצע כסף, ותראה בשנייה אני מחליף לו. אומר, אחד רבה, בוא נראה אותך. הם מתים בשביל הקדוש ברוך הוא עם כסף. אתה לא נורמלי. אבל בוא נראה. הם עולים על הכרכרה, והוא עלה למרכבה, והודיעו לסוסים אמר, נבשו בגדים של אזרחים, אף אחד לא יודע שזה מלך, לא יודע שזה כומר. שבים על הסוס ומגיעים לאמצע העיר שם, איפה כל הסוחרים, והיה שם איזה עגלון בצד, עגלון יהודי, מחכה לקליינט שיבוא, יגיד לו, יאללה, קח אותי. פעם זה היה המוניות שלהם, העגלון. הכומר אומר למלך, תסתכל, אדוני המלך, בוא איתי. הוא בא איתו, אומר לו, בנו יהודי, תגיד לי, מה אתה עושה? הוא אומר לו, אני עגלון, מה אתה לא רואה? עגלון. אומר לו, מה אתה עושה? הוא אומר, אני עושה, אני יושב, חכה לקליינטים. אומר לו, כמה אתה מרוויח? אני אגיד לך את האמת. מרוויח, תראה לזה מרוויח, זה בקושי אני מפרנס את יומי, ככה להביא לילדים שלי קצת לחם, קצת גבינה, קצת ביצים, אולי כמה ירקות, זהו. מרוויח ביום, כמו היום, 20, 30, 50 שקל ביום. 50 שקל ביום, זה אתה מתפלא, אוקיי. תשמע, יש לי בשבילך עסקה, לא תצטרך להיות בזוי ברב יותר, אתה תהיה עשיר. זה העיניים שלו יפתחו כך. באמת? אוקיי. בוא, רד מהגלה, רד, תעזוב את הסוסים. אתה לא צריך לעבוד בזה יותר, תשמע לי. אמר לו, כן. אמר, תשמע, בוא סתכל, פותח לו טבעה, מלא מטבעות זהב, זה בחיים שלו לא ראה מטבע אחד זהב, הוא מלא אחד שוכב על השני. אמר, אתה רוצה כל זה יהיה שלך? אמר, אתה צוחק עליי, אמר, לא. עסקה זה עסקה. אבי מלכה ואבי עסקה. אנחנו עושים עסקה עכשיו. אה? טוב, חכך, קיבלתי סחרחורת, זה מסנבר אותי, סגור, סגור את זה. אז כל כך הרבה כסף, אני עשיר, וואו. אבא שלי בטח עכשיו רוקד בקבר, הוא אומר לו, עושה כפיים. אומר לו, מה אתה רוצה ממני, אני הכל עושה. מה שתגיד אני עושה, אומר למלך. כאילו, קלוט. אומר, תראה, אני לא מבקש לך שום דבר, אני אומר לך משהו קטן מאוד, ואתה, כל זה שלך. מה, בשביל משהו קטן נותנים כל כך הרבה, אני שובר את העצמות שלי על הסוסים מבוקר ועד לילה, אני יוצא מצאת החמה בצאת הנשמה בקושי, אתה מספר לי על משהו קל? איפה היית עד היום? למה לא באת עד עכשיו? אני אסביר לך אחר כך למה לא הגעתי, אבל בוא תקשיב. אני סך הכל מבקש ממך דבר אחד. אתה, מה אתה יהודי, נכון? אין לך וליהודים האלה. תראה, אם תסכים להיות נוצרי, תעשה הסבה. אצלכם בפסח עושים מסבה, עכשיו תעשה הסבה. הסבה מקצועי, במקום להיות יהודי, תהיה נוצרי. ואני נותן לך את כל הארגז הזה. תחתום לי פה, אתה רואה, הנה פה תיקח חתימה אחת, כל זה עכשיו שלך. ואתה בא להתלבול לנצרות. רגע, אל תמהר שם, חכה, שנייה. תן לחשוב. המלך אמר, אם יהודי חושב, אכלת אותה. והוא אומר למלך, איזה, אם הוא חושב, זה כבר מראה שיש סיכוי. למה אם לא אמרו, מה פתאום? הוא עושה ככה. מה פתאום? אבא לא היה מסכים. לא. אבא לא היה מסכים. רגע, עוד פעם נעשה את החשבון. לא!
לא, לא, מה פתאום? אבא שלי לא היה מסכים. מה אבא שלי מסכים? אומר, תשמע, אני אגיד לך את האמת, אני לא מבין בדתות. אני לא יודע כלום, אני יהודי פשוט, לא מבין כלום, אני עם הארץ, מדורתו, מדרבנן. אבל אני אגיד לך משהו, אני בדתות לא מבין, בסוסים אני קצת מבין. אני עגלון שנים, אני 50 שנה עגלון. אבא שלי היה עגלון, סבא שלי היה עגלון, וסבא של סבא שלי היה עגלון, מלך מואב. אני, כולנו עגלונים. כולם עגלון. אנחנו עגלונים. תדע לך דבר אחד. אבא שלי לימד אותי לפני שנפטר, אמר לי, יאיבני, תקשיב טוב. אם יבוא לך מישהו, יביא לך סוס. הוא יגיד לך, בוא נעליף סוס. תעליף איתי סוס. אני אתן לך את הסוס שלי, תן לי את הסוס שלך. ויגיד לך, אם תתן לי את הסוס שלך, ותקח את הסוס שלי ואני אוסיף, ותוסיף לי $1,000, תחליף איתו, יש לו סוס טוב, למה רוצה שתוסיף לו? אבל אם הוא יגיד לך, בוא נחליף סוסים, ותיקח את הסוס שלי, ותביא את הסוס שלך, ואני אוסיף לך $1,000, אל תחליף, לך תדע איזה מחלה יש בסוס שלו. למה הוא מוסיף לך כסף? הוא אומר, תראה, אני לא מבין בדתות, אבל אני זוכר מה אבא שלי אמר לי על סוסי, הוא אומר, תראה, אם אתה רוצה להחליף איתי דת ולהוסיף לי כסף, אני לא יודע איזה מחלה יש בדת שלך. אז תלך לעזאזל, אתה בעדת שלך, המלך התפוצץ מצחוק, לא יכול לשוב. אומר לו, תראה, אחבל שם היהודי, מה עשה לך, קרקס? הוא לא מצליח לשכנע אותו בכלל. הוא אומר, תשמע, אני לא עובר את הדברים של אבא שלי, חבר לך על הזמן. המלך קרא לו, אומר לו, בואו, תשמע, אתה שימחת אותי, ואני מאוד מאוד שמחתי ממך. תשאר יהודי, יעקב בסדר, קח את הטבע, זה שלך בלי כלום. אומר, אתה רואה, לא צריך להחליף, בלי זה גם. אתם מבינים מה הולך? אנשים עבסים, בלבל את המוח. הלו, יהודי לא ימכור את דתו, לא יח... איך כתוב שמה? לא ימיר דתו לעולמים לזולתו. אין! לא יחליף אל ולא ימיר דתו לעולמים לזולתו. אין מצב. יהודי לא מחליף. בישראל אף על פי שחטא ישראל הוא, אין זוזה. רבותיי, אנשים מחפשים את האושר אי שם. לא, לא, שם תהיה קבורתם. האושר נמצא כאן ועכשיו. התורה, אשר אנוכי מצווך, היום. הכל היום, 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 אין מחר. היום. תעשה היום, ואתה תראה תוצאות בתוך הנפש שלך היום. אתה תרגיש מישהו אחר. אתה תרגיש תפילה. אתה תרגיש חג. אתה תרגיש... איזה הרגשה. איך אמר לי היום שיהיה בריא אבי, אני אחד התלמידים בישיבה, השם ישמור אותו, אמר לי, הרב, בחיים שלי, הוא מתחזק שיהיה בריא. ואני אספר לכם משהו, כשהוא הגיע לישיבה, אז הוא לא היה בכלל, הוא אומר לי, אני לא יכולתי לשמוע רבנים בכלל. הייתי שומע רבנים, הייתי מקבל עצבים. הייתי מקבל עצבים. אמר לי, עד שבאתי, שמעתי את הרב. אז התחלתי להגיד, בוא נראה. וברוך השם, היום הוא רואה הרבה. אבל מה שאני רוצה לומר זה, היום הוא אמר לי, הרב, אני בחיים שלי לא... חנוכה, בסדר, לא עניין אותי. אומר, עכשיו שאנחנו לומדים את ההלכות של חנוכה, אומר, אני מחכה ליום הזה שיגיע. כשאדם לומד הלכות, כשאדם מתחבר למצוות, הוא לא סתם בא. להדליק נשך חנוכה, תביא סופגניה. מה זה, טקס? הופכים את הכל לטקסים, אתם מבינים? מה אתה מבלבל את השכל? מי שמבין מה זה ההארה של חנוכה, מה זה הדלקת הנרות, מה זה האווירה של הקדושה, של הסיפורי ניסים, של ה... להיכנס לרגעים הגדולים הללו ולבשה של תפילה ליד אור הנר. וואו, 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 איזה הרגשה, איזה ימים, איזה אורות, איזה קדושה, איזה... אז אתה, באים, אנשים עושים לך מסיבות חנוכה. מסיבת חנוכה בבוקר בגן של הילדים. והגננת מזמינה את אחד האבות, ארבע אבות נזיקין. אתה מוזמן להדליק נרות חנוכה. והוא מברך. ביום הוא מברך להדליק נר חנוכה. צריך לברך עליו ברוך משנה הבריות בשם ומלכות על המדרוב הזה. ואיך אתה מברך? איך אתה מוציא שם שמיים לבטלה מהפה שלך? אה, יש בזה, מה, אני מברך את השם, מה, הוא שמח שמברכים אותו. אני מת על אלה שיש להם הסברים, לכל... זה נגד שולחן נערוך, נגד כל הראשונים והאחרונים. לא, זה בסדר, זה בסדר, זה... מה קרה לך? זה קידוש השם. הוא גם עשה מזה קידוש השם. זה חילול השם שאין דוגמתו. אתה רוצה לברך, תגיד ברוך אתה השם, אין לי בעיה, להגיד שם שמיים. תגיד ברוך אתה השם, אלוקנו מלך העולם. ולברך בשם שמיים, מה זה השטויות הללו? יש הלכות, יש דינים, יש גדרים, מתי מותר, מתי אסור. זה לא עובד ככה. על כל פנים רבותיי לענייננו, אנו, כל אחד מאיתנו צריך לדעת. את המעלה שלך שאתה יהודי. את המעלה שלך שאתה בן של מלך, כמו שהרב מדבר פה על זה לאורך כל הדרך. כמה אתה שווה? כמה אתה ענק, כמה אתה גדול, כמה המעשים שלך נחשבים אצל מי שאמר בעולם. כמה המעשים שלך, גברת, את יהודיה, בזכות נשים צדקניות נגלו אבותינו במצרים. כל פסח זה בזכות האישה.
כמה אישה גדולה שבזכותה נר חנוכה, הנס נעשה בזכות אישה יהודית שהכילה את ראש הצוררים חלה וקרתה את ראשו. הנס בפורים נעשה לידן של הנשים, אסתר המלכה. בזכותן של נשים צדקניות נעשו שלושה ניסים כאלה, זה מה שבאמת כתבו הפוסקים. הרי מצוות עשה שהזמן גרמה נשים פטורות, ושלוש מצוות הללו שהן פסח, שזה ארבע כוסות. אישה חייבת בארבע כוסות, למה זה מצוות עשה שהזמן גרמה? בהדלקת נרות חנוכה, אישה חייבת בדיוק כמותו האיש, כמו האיש, אותו דבר, צריכה להדליק ולברך, אם היא גרה לבד, אותו דבר. וגם כן בנרח בפורים, היא שחרבת בכל מצוות הפורים כמו האיש, גם במשלוח מנות, וגם מתנות לאביונים, וגם בקריאת המגילה, כל סעודת פורים כמו האיש, אותו דבר. למה? שאף אין היו באותו הנס. יש מחלוקת בין רש"י לתוספות, מה הסבר, מה זה אף אין היו באותו הנס? רש"י אומר אף אין היו באותו הנס, גם הם היו בגזירת להשמיד, להרוג ולאבד אצל המן, גם היו בגזירה של אנטיוכוס, שם ביוון, וגם הם היו במצרים, בשיעבוד. תוספות, אף אין היו באותו הנס, לא! שהנס נעשה בזכותן של נשים, בפורים, ובחנוכה, ובפסח. אז אצלנו ביהודות לא מעריכים נשים. שוביניסטים! מה אתה מבלבל את המוח? אישה יהודיה מקבלת את הבמה הכי גדולה בעולם. מי זה מקשקש לנו בזכם? מה, אנחנו צריכים להיראות כמו האישה הזאת המסכנה והאומללה? אתם, אתן, אתן, אנחנו, אתנו, אתן... לכי הביתה, נו, יאללה. תחליפי את כל השלטים במדינת ישראל לאישה. אין מה לעשות, זהו, נגמרו המשימות, וצריך להשקיע מיליונים ולהחליף את המרור עם אישה. עכשיו, אחרי זה אני אשאל את הקושייה. למה אישה תהיה לפני האיש? עד שאת שואלת שאלות ואומרת למה האיש לפני האישה, עכשיו נשאל הפוך. הרי יקום דור ועוד כמה שנים יגידו למה האישה לפני האיש. אז יחליפו את התמרור לאיש. אז אולי נשים מההתחלה את שניהם, איש ואישה. לא, פה אתה חייבת לבעיה עם הלהט"בים. אז צריך איש ואיש ואישה ואישה. כאילו אנחנו מסכימים לך מחלוקת אחרונים ענקית, אנחנו בבעיה מאוד רצינית. רבותיי, אולי נשים כלב ואיש. מה אתם אומרים? יש גם כזה סוג, שכאלה שהולכים עם כלבים. יש כאלה הולכים עם כבשים. אבל מה עם הכבש? האם נשים כבש? אולי אתה רוצה עם סוס? הרי יש כל מיני סוגים. מה יהיה? ומה עם סוס וסוסה? לא, סוס וסוס, זה צריך את המועדון השני. בקיצור ידידיי, לא תצא ידי חובה להיבדקו לעלמה בחיים שלך ואתה נמצא בצרות צרורות. אני רוצה לומר לכם רבותיי, העולם הזה נפל על הראש ועל השכל והשתגע לגמרי. העולם שלנו היה מתוקן ומסודר מאז ומעולם. איש ואישה מתחתנים. כלב הולך עם כלבה וחתול הולך עם חתולה וסוס הולך עם סוסה וגמל הולך עם נעקה וכל בעל חיים יש לו בדיוק את בן זוג שלו. עוד לא ראיתי אף פעם פיל שמסתובב עם סוס. לא ראיתי כזה דבר, אני מקווה שגם לא אראה. אם אני אראה, אני יודע שחזר המבול לעולם. רבותיי, העולם הזה השתגע לגמרי. לנו יש סדר בבריאה, ומי שברא אותה הוא עשה זוגות, זוגות, שניים, שניים באו לנוח אל התיבה. אלה שלא ישחיתו דרכם, נכנסו לתיבה. ואלה שלא, מצד הגאווה, הם התגאו במבול נפלא. מצד הגאווה. ומה, מה, מה, מה הסמל של מצד הגאווה? הכי מעניין בעולם. סמל שמצד הגאווה זה דגל מלא כל הצבעים, צבעי הקשת. זה באמת הם צודקים, הם הביאו את המבול לעולם, שזה בא הקשת לעולם. זה מדויק עד להפליא. רבותיי, כל אחד מאיתנו צריך לדעת, אני הולך על עולם אמיתי. עולם אמיתי זה עולם ישר. עולם ישר, כל תינוק, שאל אותו, מי מתחתן? זאת אומרת, איש ואישה. שמשך לעולם. מישהו פעם אמר לי שהסיפור ממש נוגע ללב. זוג שתי גברים. ממש היו בצער וחיפשו איזה מישהו שייתן להם ילד לאמץ. ממש כואב, מה יהיה? הם ניסו ללדת ולא הצליחו. שתי סוסים סתומים, סוסים בלגים, מטורפים על המוח, אין להם ילדים. תתחתן עם אישה דפקט! לא! אז תתחתן עם חתולה! אולי צריך חצי חתול, חצי בן אדם כמו בת הים. יצא לך בת השכונה, חצי חתולה, חצי בן אדם, לא יודע מה יצא לך. מטורפים על כל המוח, די כבר, עולם נורמלי, איש ואישה, נגמר. אתה חולה? טפל בעצמך, תודה במחלה. אל תהפוך בגלל זה את כל העולם לחולים ואתה הבריא. העולם מתהפך. מי שהולך גבר עם גבר, זה הנאורים. מה? אתה מתחתן? עם אישה? לא מאמין. מה, לא עם גבר? אמר שלי, צריך ללכת להשפוז בכפייה. שיקשרו אותך למיטה, חזק חזק שלא תברח, למה אתה הולך לחזור נזק גדול לעולם. עולם מדויק, זה עולם כמו שבראות הבורא הוא יתברך. וכל אלה ששינו, רבותיי, כל המשנה ידו לתחתונה. אל תשנו לי את הבריאה. אנשים מחפשים תמיד את מה שאין.
לא תחפש את מה שאין, אח שלי, מה שיש זה הכי טוב. תמיד מחפשים את מה שאין. יש אמהות שמנסות לרצות את ילדיהן. כשאנחנו היינו ילדים, היינו את ההורים הכי מדויקים בעולם. היום ההורים נסים לרצות ילדים. אצלנו לא רצו לרצות אותנו. נתנו לנו להבין שמה שיש זה הכי טוב. אני לא אוהב את האוכל הזה. אתה לא חייב לאכול. צא. נה, לך צחק. אמא, אני רעב! אז הנה האוכל. אבל אני לא אוהב. אז אתה לא חייב לאכול. ובסוף היה אוכל, גם את הצלחת היה אוכל. גם את הצלחת היה בולע. למה? הוא הבין, אין לו ברירה. אתה רעב, מי שרעב אוכל. אני לא אוהב. אהבה? מה זה קשור לאהבה עכשיו? זה האוכל, זה אתה, הנה פה, הנה אוכל, הנה מזלג. יש פה את כל המסייעים לדבר המצווה. זה נכנס בפנים, זה בעד פה, דו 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 דו, עם תאכל, תשבע, ותסום את הפה שלך. ילד פעם מבין שאין לו ברירה, הוא צריך לעשות מה שההורים שלו אומרים. היום ההורים מבינים שאין להם ברירה, שחייבים לעשות מה שהילד אומר. איזה עולם מדויק, אין דברים כאלה. אני לא זוכר אם סיפרתי לכם פה. הנה, הבן שלי רבי שמואל, שנמצא פה היום, שתהיו בשביל בריא, אתם רואים אותו. אבל שהוא ראו, הרב, בן פרוד יוסף, איזה בן יש לך. הוא חונך בתורה. אני יום אחד הייתי גר, שהייתי גר בבני ברק, בזמן היינו גרים בבני ברק. אתם יודעים, הייתי גר ברחוב סמטת רעבד. ובבני ברק ביום שישי לנסוע עם רכב, עדיף אח שלי שתלך עם מקל, עם קביים, תגיע יותר מהר. אם אתה הולך עם קביים, אתה מגיע יותר מהר. ברגל בכלל, אם יש לך אופניים, עליך נאמר, והאופני וחיות הקודש ברעש גדול. שתי דקות סיימת. אמרתי, אני חייב ללכת לקנות אופניים. נסעתי למרום נווה, שכונה בפאתי בני ברק, ליד הבית קברות, מול, ונסעתי לשם למרום נווה לקנות אופניים. היה שם איזה מוכר אופניים, קרחת חצי ים, חצי יבשה כזה, שקפיים מוזהבות על קצה אפו, כולו אומר כבוד. כן, ואני יכול לעזור עכשיו שהוא ראה אותי ואת הבן שלי, אמר, השתבח שמולד שתי קליינטים, דוסים, ביום שישי. כבר יש חלות ויין וזה לשבת. הבן שלי בינתיים, שמואל שיהיה בריא נכנס, אתם רואים שם על אופניים על שלוש גלגלים, אתה מסתובב בחנות ואני אומר לו, כן, מה זה אופניים? אומר לי, זה רלי גרנד פריקס, זה מערכת הילוכים כזה. טוב, כמה זה עולה? שמעתי את המחיר, הבנתי שאתה רוצה את המחיר של הכתובה של אמא שלו וסבתא שלו ביחד. אמרתי לו, תשמע לי, שמעתי, זה לא מחיר בשבילי, אני לא... אנחנו דוסים, אתה יודע, קונים מבצעים. לא בשבילי. תשמע, זה אופניים טובות, בסדר, לא אמרתי שהן לא טובות. המחיר בשבילי, לא טוב, לא מתאים לי. טוב, ומה עם האופניים של הילד? של הילד? אופניים שלך, לא של הילד. כן, אתה יודע, הילד יושב עליהם כבר, אתה יודע, זה... חייב לקנות לו. לא, הייתי באמת עמום, לא צוחק אתכם, לא שעשיתי את זה בהצגה. חייב? זה למה אני חייב? הוא אומר, הוא כבר יושב עליהם. מה זה, הלכות קניינים? לא הבנתי. הוא יושב עליהם, הוא קנה את זה בהגבהה, הוא קנה את זה בסיבוב. לא הבנתי את הקנייה. אמרתי לו, לא הבנתי. הוא אומר, תגיד לי, אתה נראה לך שאתה יכול להוציא אותו מהאופניים? חשבתי שהוא מפגר. מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? נראה לי שאתה... הוא אומר לי, מה? הוא צוחק. אמרתי לו, לא יודע, אתה לא מאמין מה יותר קל מזה. אמרתי לו, שמואל, רד מהאופניים. אין לי יד, לאבא אנחנו הולכים. הוא ירד מהאופניים, נתן לי יד. ויצאתי בטבעיות, הוא בא אחריי, עושה לי ככה. הוא לא קונה את האופניים, היה לו ברור. זאת אומרת, לא רציתי להגיד לך שאני רוצה להוריד בפניך את הכובע. אמרתי, לא צריך, אני לא ספר. אז אני אגלח אותך. מה אתה רוצה? אולי אני אגיד לך. תשמע, זה פעם ראשונה בחיים שלי שראיתי דבר כזה. אמרתי לו, אני מבין מה ראית, ממה נתלהבת? איך הצלחת להוריד ילד באופניים? אמרתי לו, מה? לא הבנתי, אני אבא שלו, הוא אבא שלי. אומר לי, תראה, אם זה היה הנכד שלי, מה יושב על אופניים, לא משנה כמה זה עולה, הייתי קונה לו. למה? הוא היה מחבק את האופניים עם הרגליים. והייתי מרים אותו, הייתי מרים את האופניים עם הרגליים יחד איתו. והוא לא יוצא, אין אפשר להוציא אותו, והוא היה בוכה. ואם הייתי מוציא אותו מהאופניים, הוא היה שוכב על הרצפה ודופק עם הרגליים. הייתי חייב לקנות לו. אמרתי לו, אח שלי, זה ההבדל ביני לבינך. אצלנו, אני האבא והוא הבן. אצלך, הוא האבא ואתה הבן שלו. אמרתי, שמע, אני מצדיע לך. אמרתי לו, אל תצדיע, תלמדו לחיות, אמרתי לו. אבא אומר מה לעשות, ולא הילד אומר, הילד יכול לבקש. ואבא יכול להגיד לו, לא. והילד יגיד, אבא, טוב, אין בעיה. קיבלתי את גזר הדין. זה עולם תקין. מה זה הקשקושים האלה, רבותיי? העולם שלנו נראה היום עולם של חורבן. תסלחו לי, עולם של חורבן, זה לא עולם. ילד מחליט להוריו מה לעשות.
אני דיברתי עם אנשים, רבותיי, אני מדבר עם אנשים שמרוויחים כסף יפה, ואני אמור, כאילו, אומר לי, כבוד הרב, אני נותן לבן שלי כל לילה, ילד בן 13, כל לילה 300 שקל ליציאה, והוא בוחר, אומר שאני קמצן. אם הבן שלי יבקש מי 300 שקל ליציאה, הוא מקבל כזה יציאה לפנים, הוא לא ישכח אותה בחיים שלו. 300 שקל? אני הייתי בא לאבא שלי, הייתי אומר לו, אבא, אני רוצה... מה שאתה לי רבת? מה אתה רוצה? לא, כלום בעצם. פתאום אתה לא רוצה כלום כבר. קבל פצצה, לא היה מה לאכול. תגיד לי, מה אתה בא בתביעות? תגיד לי, תודה שאתה אוכל פה בכלל. תגיד לי, מה אתה מבלבל את המוח? אם אני הייתי מקבל מאבא שלי חצי לירה, וואו, זה היה יום טוב שהייתי צריך ללכת ללבוש בגדי שבת. אתם לא מבינים בכלל מה זה, מי היה? רבותיי, היום זה נהיה מטורף כזה שהורים, אומרת, שמע, אני לא גומר את החודש, הבן שלי הזה רוצה, והבן שלי הזה רוצה. הוא רוצה, ואז מה? אז אתה נהיית המשובד שלו, בוא נה, זה נהיה כמו פרוטקשן, ילדים קטנים שולטים על הוריהם. רבותיי, אני לא מצליח להבין מה זה הדבר המטורף הזה שנהיה בעולם, ואני אומר את זה בשיח, גם אם היה לי מיליון, אם לא הייתי נותן לילדים שלי להתנהג ככה. כי הוא יזלזל בך, והוא ירק לך בפנים שלך. הילדים שלי, היום שהם נשואים, דימה אומרים לי, הבנים שלי, אני אבא, אתה חינכת אותנו הכי טוב. אני רואה את עצמי היום שאתה דייקת איתי עם כסף ומה נתת לי ולמה לא, לא בגלל שלא רציתי לתת לו, רציתי ללמד אותו כמה ערך יש לכסף. הוא אומר לי, היום אני יודע לשמור כסף, זה להעריך כסף, לראות את החברים שלכם בזבזנים. אני מסתכל על עצמי ואני מתגאה באבא שהיה לי איך לימד אותי איך להחזיק כסף. וזה אמת. אנשים לא יודעים להחזיק, רבותיי, אנשים מרוויחים כסף ולא יודעים להחזיק אותו. אין להם ערך לכסף. מה אתה עושה? יש להם ערך לכסף, שמגיעים לתרום לישיבה. יש להם מלא ערך. זה מלא כסף, עוד הרב, 100 שקל בחודש אני תורם בישיבה, 10 חודשים זה 1,000 שקל, 200 שקל בשנה, 200 שקל, חצי מהביטוח של האוטו שלי, זה 6 פעמים, זה קונה 60 לחם בשנה, את הכתובה של אמא שלך, מה אתה, שם הם מעריכים את הכסף. כשמגיעים לקטע שאני מדבר איתם על תרומה, ברוך השם אני רואה מלא רעך על הכסף. אבל כשמגיעים לשטויות שלהם, תראו אותם פותחים שולחן, בעוללות, עזב אותך, מי רואה כסף בעלל? היה צערה הוא ערוף העולם. אבל מה שאני רוצה לומר לכם, רבותיי, אני אדבר לכם דבר אחד. אדם שילך בדרך ישרה, דרך של תורה, רק אז הוא יתחיל להבין כמה הוא היה פעם לא נורמלי. כשאתה בתוך זה, אתה לא שם לב. אתם יודעים, בן אדם שחזר בתשובה, רק אחרי שהוא חוזר בתשובה, הוא מתחיל להבין באיזה, איפה הוא היה נמצא. אתם יודעים למה זה דומה? אדם שעובד, עוד פעם, חלילה, אינני מבזה אף מקצוע בעולם, אינני יכול לבזות ואסור לבזות, הגמרא אומרת, פשוט נבלטה בשוקה. פשוט נבלטה בשוקה, ולטה אימא כהנה רבה ענה, גברה רבה ענה. זה אומר, תפשוט אפילו נבלה בשוק, זה יהיה המקצוע שלך. נבלה, אתה פושט אותה, מוריד לה את האור, באמצע השוק, יעני ברחוב, הומה אדם, ואל תתבייש. במילים אחרות תהיה אינסטלטור, מה שנקרא בלשון הגמרא גורף ביבין, שזה היה הרבה יותר מהיום, ממש לגרוף את כל התינופת חוץ מכבוד המקום וכבודכם. ואל תגיד, אני אדם גדול, כי פרנסה אף פעם לא מבזה את בעליה, כל פרנסה. וגם אדם שעובד באופסה ובזבל ומה שאתה רוצה, זה מלאכה ככל מלאכה, ואסור לאף אחד לבזות שום אדם על דבר כזה, והשרב אשר חלקו שהוא עובד, ועובד ביושר ובנאמנות. הכל בסדר. אז יש אנשים אבל שעובדים רבותיי בזבל, והם עומדים מאחורה, על ה... במשאית מאחורה. הופ! סע! נוסע. הוא יורד, הוא צריך, הם זנקים, שמים את הפחים, פסט, פסט, עולה, יורד, ממשיכים הלאה. אלה, יכולים להגיד לך, תשמע, אחי, הזבל שלי אחרי שבת, שמוצא שבת, הכי משובח. זה מקום ראשון, אחי. פעם ראשון, אתה יודע, 50 פחות, אבל הכי טוב זה אחרי שבת. חבל לך על הזמן. שמה יוצא מיץ, אחי, אין דברים כאלה. הוא עומד שמה, ומריח, וזה לא מזיז לו. אתה יושב באוטו, אתה מת. בנו של עולם, מתי יהיה ירוק כבר? שילך מפה. אני לא יכול לנשום, קח אותו מפה. אני לא יכול להריח. וזה עומד למעלה, יש כאלה אפילו דירות המחמירים, אוכל סנדוויץ'. הוא מחזיק ואוכל סנדוויץ'. לא מזיז לו בכלל. הוא בפנים. הוא מצידו עושה לך גלגולי שד בפנים. מה אכפת לו? לא מזיז. כאילו זה עושה לו משהו? כלום. אבל אני רוצה לומר לכם דבר אחד. הוא יכול להגיד לך שכזבל בכלל לא מסריח. מה אתה אומר, זבל זה מסריח? אני אומר לך, אני מצידי מתבשם עם זה. אני לוקח את זה, שם עליי, אני אצא עם זה, וואלה, חבל על הזמן. אין לי בעיה. אדם שנמצא בתוך
תואבות, בתוך תאוות, תואבות, שטויות, אבלים, גנבות, שקרים, בתוך סמים, בתוך תינופת של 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 הימורים, בתוך תינופת של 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 אלכוהול. כל זה תינופת, שתבינו, זה תינופת. הצד צריך להסתכל על זה ולראות שזה גועל נפש. זה דברים שהגויים היו, ההוללות הזאת שהם זרוקים ומקיים, זה בשבילם, וואו, וואו, הם הגיעו לשיא של השיאים של להידמות לחזיר. פשוט מזעזע. אבל אדם שיש לו שכל צריך להבין שזה גועל נפש. אתם יודעים, כשאתה תגיד לבן אדם שזה גועל נפש, הוא לא יאמין לך. אתם יודעים מתי הוא יאמין? אם אני נתק את הבן אדם הזה שהיה עובד בזבל, חודש, חודשיים, שנה, הוא לא עובד בזבל, ופתאום אני אעביר אותו ליד מסעי זבל, איך הוא, מה הוא יעשה? זה ריח הזה. אדם זעג אותה, אתה היית טובל בפנים. אתם יודעים מה התשובה? כן, אבל עבר זמן. התנקיתי. מי שמתנקה, זה מניע עולם אחר לגמרי. אנחנו צריכים לדעת, רבותיי, מי שמתנקה, מוריד מעליו את המעטה, את הקליפות, מה שנקרא, בלשון הקבלה, את כל הלכלוך, והנשמה שלו נהיית זקה, כמה שתהיה יותר זך, התענוג שלך מתפילה יהיה יותר גדול. התענוג שלך מלימוד תורה יהיה יותר גדול. התענוג שלך משבת יהיה יותר גדול. מי שאומר, אני לא נהנה משבת, זה לא פגעת בשבת, זה פגעת בעצמך. זה אומר שאתה חולה. אתה אומר שמה האוכל הזה לא טעים. כולם אומרים שאוכל טעים. מה זה אומר? אומר הרמח"ל בספר מסילת ישרים, זה אומר שאתה חולה. מי שחולה, יש לו טעם מר בפה, אז הוא חושב שהאוכל לא טעים. אבל לא זה לא אוכל, אתה חולה. יפה. רבותיי, מי שאומר שהשבת לא טעימה, הוא חולה. למה? אתה מלוכלך בעבירות. ומילא אור השבת לא חודר אליך, אז אתה לא מרגיש את טעמה של השבת. תתנקה, תתנקה, תרגיש טעם של שבת. תתנקה, תרגיש טעם של מצוות, טעם של הנחת תפילין, טעם של תפילה, טעם של תורה. אנשים יכולים להיכנס לבית מדרש ולראות את בואי נה, מה עושים שם? כמה שעות הם יושבים שם? טוב, זה דוסים, דפקו להם את הראש מגיל קטן. כנס לישיבה שלי פה בבוקר. כנסו בבוקר, כנסו אחרי צהריים, תראו את האווירה של הלימוד. בחורים שהיו זרוקים ברחובות, איך אמר לי שיהיה בריא אבי? לרב, אני בחיים שלא הייתי במסגרות, אני כל החיים שלי הייתי בורח מכיתה, בורח מזה, שנייה לא יכול לשבת, והיום אני מחפש רק את הרגע לשבת ללמוד, למלא את עצמי. וזה מלא בחורים שהיו זרוקים, גמורים, אין, לא היו בקר, תן להם ללמוד בשבילם, זה העונש הכי גדול בעולם. והיום, מה? האור של התורה, מה האור שבמחזירן למותה, ואתה רואה מתנקב ונהנה, ומתנקב ונהנה, ומתנקב ונהנה. כל פעם כשהוא יוצא הביתה, הוא יוצא החוצה, הוא מרגיש צער בעזיבתו, את הלימוד שלו, את התורה שלו, את הקדושה שלו, את כל יציאה החוצה עושה לו לא טוב. לכן רבותיי, זה הזמן שמתקרבים לחנוכה. שם אנחנו רואים מה זה האור, הכוח של ניצחון האור על החושך. העולם הזה זה חושך. תראו לכם, העולם הזה, גוף זה חושך. הנשמה זה אור. כי נר מצווה ותורה אור, ונשמתו של האדם, נר השם נשמת אדם. דע לך, כמה שתוכל להלביש יותר אור בנשמה שלך, אתה יותר תזרח, ואתה יותר תאיר, אתה תהיה מאושר. זה ימי החנוכה. שבאים להראות, תראו כל הניצחון של חנוכה, לכאורה היה צריך להתמקד כל החנוכה רק בנס הניצחון. אתם יודעים מה זה? זה נס מטורף. כמה יהודים היו שם, הבדיחה. אני תמיד מגדיר את זה כך. תארו לעצמכם היום, רבותיי, עם העצמה של ארצות הברית. תעשו אותה כמו יוון. ובאים לך היום ישיבת פונוביץ', 1,200 הבוחרים והברכים, ובאים, אומרים לביידן, שמע, נגמסת עלינו, אנחנו יוצאים לנגחי מלחמה. כל אחד הולך למטבח של הישיבה, זה מביא קיגל, זה מביא צ'ונט, זה מביא מקפית, הוא מביא מזלג, יכולים לקרוא את ארצות הברית. ביידן נכנס ללחץ. אני אומר, מה אני אעשה עם הדוסים האלה? ויזרקו לי עכשיו כפית ג'ונט לעין, איזה, פתאום יעוף לי, אני יודע מה, איזה גפיל תפיש לתוך האף. זה נראה לכם הגיוני? ואפילו לא יבזבז מטוס ריסוס בשביל לבזבז עליהם. תעזוב אותם, נו. רבותיי, מה שאני מסביר לכם זה דומה. באים לך כמה מכבים, התחילו להילחם עם צבא מטורף של פילים מלומדי מלחמה. אתם יודעים איזה פיל מלומד מלחמה? זה לא אלה שיושבים על הפיל שהיה להם קובה למעלה, ויושבים איזה 10 לוחמים על הפיל ויורים חיצים וכידונים ומפרקים כל מי שבדרך. הפיל בעצמו מלומד מלחמה, זה לא פיל רגיל, זה פיל אפריקני. ראיתם את הגודל שלו? פיל רגיל עומד לידו, זה נראה כאילו שמת לידו צעצוע. הוא ענק, הוא מגיע לגובה 3.5 מטרים. האוזן שלו, כל אוזן שלו זה בגודל של השולחן הזה, ככה. רבותיי, פיל כזה היה בא, הוא מלומד מלחמה, הוא תופס אותך עם האף שלו, ועושה על נטילת לולב, וזורק אותך כמה שיותר רחוק. אתם מבינים? הוא רואה בן אדם, הוא דורך עליו עם הרגל שלו.
הוא מסתובב בדורך עליו. אתם יודעים כמה כאלה היה להם? ואתה בא בלי פילים, בלי גמלים, אפילו חמורים לא היה להם, הם באים נלחמים, תגיד לי, מי אתה נלחם? אתם יודעים איזה נס? גיבורים ביד חלשים, רבים ביד מעטים, טמאים ביד טהורים, זדים ביד צדיקים. מה הולך כאן? שום... זה לא קיבל שום, שום ביטוי כמעט. הנס הניצחון של המלחמה. איפה, מה הנציחו? תסתכלו בגמרא, מסכת שבת, אתם מקבלים חופה. אני אומר לכם, אתה מקבל, בלשון הרחוב, מקבל חופה? חופה. מהי חנוכה? בואו נראה, מה זה חנוכה, הגמרא שואל? איי, בזמן היוונים היה ככה, היה, באו היוונים, נכנסו להיכל, תימו את כל התארות, ותימו את הכל, לא השאירו כלום, ופרצו פרצות, ובאו אחרי זה, שאחרי הניצחון, באו הכהנים ותיארו את ההיכל וחיפשו שפך שמן ולא מצאו אלא אחד שהיה חתום וחתומה של כהן גדול ולא היה בו לדלוק אל הלילה אחד ודלק שמונה ימים לימים קבעום חכמים לימי הלל והודעה. תגיד לי, מה קרה לדתיים? מחפש פה את הניצחון. אהלה כבוד הרב, איפה הניצחון פה? אין? זנס, זנס. אם היה לנו ניצחון, בלי ניצחון של תורה, בלי ניצחון של קדושה, בלי ניצחון של אור, שום דבר לא שווה כמו. הניצחון שלנו זה זה. הניצחון של האור על החושך. לא הייתה פה מלחמה של גוף, רבותה, הייתה פה מלחמה של נפש. היוונים לא רצו להרוג אותנו. זה היה ההבדל הרי בין חנוכה לפורים, בזה אני מסיים. למה בחנוכה יש מצווה לעשות סעודה ופורים אין סעודה? ובחנוכה אין סעודה ופורים יש סעודה? שנה ברורה הביא את זה, בלכות פורים. אומר, תדע למה? בחנוכה, בפורים, ביקשו להרוג אותנו, להשמיג, להרוג ולאבד, גם אם תגיד לאמן, בן אדם היה בלאמן, אומר לו, אני משתמד, אומר לו, תשתמד ואני ארוג אותך. לא מעניין. אז היה גזרה על הגוף. כמעט שהגזרה הייתה על הגוף, אז במסיבה, בהודעה לשם, אני אוכל כדי להבליט את הגוף. הנה, עכשיו אכילה, רצו להרוג את הגוף, אנחנו אוכלים. חנוכה בכלל לא היה גזרה על הגופות. אף יווני לא אמר ליהודי, אני ארוג אותך. אמר, אם תהיה כמוני, וואלה, לא רק שאני לא ארוג אותך, אני אעשה אותך שר החוץ ושר הפנים. שם לא הייתה מלחמה על הגופות, הייתה מלחמה על הנשמה. הניצחון היה בניצחון האור על החושך. חושך על פני תאום זו מלכות יוון שחשיכה עיניהם של ישראל בתורה. רבותיי, בעזרת השם, בשבוע הבא, לא מוצא שבת הזה, אלא אחריו, מסיבת חנוכה שלנו. אני עוד פעם אומר לכם, רבותיי, אני רוצה לראות את כולם שם. ותאמינו לי, אנשים אומרים לי, הרב, איך זה יכול להיות שמתוך ההמונים האלה, האלפים שמגיעים, אתה שם לב מי הגיע ומי לא הגיע. רבותיי, אני שם לב. למה? כי אני מאוד מצפה לראות כל אחד ואחד מאלה שבאים ומשתתפים בשיעורים. הם הכי מעניינים אותי. וזה הכי חשוב לי. אני רוצה שבאמת כל אחד ירגיש ויבין, אתה בא, אתה משמח אותי. ומשמחים אותי שאני באמת מרגיש את החיבור בלילה הזה בכל קצוות השיעורים, אם זה בימי שני ובימי שלישי ביהוד, ובימי חמישי באור יהודה, ובימי שבת בשכונה ובמוצאי שבת, לא משנה, כולם. אלה שהיו בשיעורים פעם ואלה של היום, זה מה שאני מחפש, את אותם האנשים במיוחד. בעזרת השם זה לילה באמת, רבותיי, שיש בו הרבה הרבה קידוש השם. יהיו גדולי תורה, זמרים, הרב, יש שם גם את הזמר, הזמר, איך קוראים לו, שכחתי את השם שלו, דוד חפצדי, גם כן תזמורת עם שמונה נגנים, הרבה שמח. אני עוד פעם אומר לכם, רבותיי, המסיבות שלנו זה לא דומה למקומות אחרים, הרבה מקומות כמעט לא נותנים ביטוי לזמר, הוא נמצא שם יותר בשביל תפאורה, הוא נותן איזה שיר אחד אולי כל הלילה. אצלנו זה ממש לא ככה, הוא נותנים לזמר לשיר, הוא נותנים לו לשמח, נותנים לרבנים לדבר, והכל מסודר בצורה מאוד מאוד מיוחדת, והלילה הוא מאוד יפה, והתפאורה מאוד חזקה, הכל, מה שאתם לא רוצים, הכל, לילה מלא מסר ומלא עוצמה. ובאמת, זה ממש מסיבת חנוכה אמיתית עם כל הרשמים שאתם רוצים. אם זה שמחה לגוף, שמחה לנפש, שמחה לנשמה, ממש הכל בכל מכל כל. בעזרת השם יתברך, יום מוצא שבת, נר שביעי של חנוכה, דהיינו לא מוצא שבת הזה, אלא מוצא שבת אחריו. יום ראשון הקרוב זה נר ראשון של חנוכה, אז אנחנו בנר השביעי, דהיינו מוצא שבת לאחריו, מוצא שבת פרשת מקץ, באולמי ונישן, רחוב נחשון, מספר 3, 6, 7. נר שביעי, 7, יופי, יופי, אנחנו נמצאים 7, 7 זה, אנחנו נמצאים ביום הגדול, ולכן רבותיי, שביעי בחרת מכל מניינים, מוצא שבת, נר שביעי, בשעה 7:30 גם כן נפתחים השערים, ובעזרת השם יתברך, יש גם מקומות לנשים, גם מקומות לגברים, יש כרטיסים, מי שרוצה להשיג פה בישיבה, לקחת, לקנות כבר מעכשיו, שיהיה לכם את הכרטיסים, הנה יש פה את המודעות, מי שרוצה לקחת, לשים אצלו בבית הכנסת,
זה מופיע, האמת, בעלונים של שבת כבר, אבל יש מי שרוצה באמת לקחת גם כן לבית הכנסת אצלו ולהפיץ, אז ודאי שזה מעלה גדולה.